מכיר את הפרצופים. טוב, אנחנו בספר מלכים, פרקי אליהו. תודה שהזכרת לי. באמת כבר לא זכרתי איפה. סיימנו פרק י"ח, ראיתי וזה ששלחת לי. סיימנו פרק י"ח, פעם הקודמת ראינו את מעמד אליהו בהר הכרמל. וראינו, בואו נגיד בקצרה מה ראינו. אז ראינו את הדו-שיח בין אליהו לעובדיה. שעל פניו זה נראה דו-שיח תמים, אבל האמת היא שראינו שיש פה ביקורת הדדית. גם אליהו בביקורת מאוד מאוד גדולה, גם עובדיה בביקורת כלפי אליהו. כשעובדיה שואל את אליהו, אתה זה אדוני אליהו, זה לא, וואלה, אני לא מזהר אותך כי כבר 3 שנים אתה לא כאן. את אליהו ידעו לזהות, כן, וגם כתוב במפורש, ויקירהו. אלא בעצם הוא אומר לו, וואלה, איפה נעלמת? אנחנו פה סובלים בצורת, אנחנו פה, אני פה מפרנס 100 נביאים במסירות נפש ומסכן את החיים שלי, ואתה נעלמת לך. אז זה ביקורת מאוד מאוד קשה של עובדיה כלפי אליהו. אמנם זה נשמע כאילו הוא שואל אותו, אתה זה אדוני אליהו, אבל האמת היא שזה בעצם גם ביקורת, וגם האמת היא שהוא הצהרת נאמנות, כי הוא אומר אדוני אליהו. הוא אומר, אני עדיין בצד שלך. אליהו ממש לא עובר על זה בשתיקה, ועונה לו, ואומר לו, אני, לך אמור לאדונך, הנה אליהו. כן, זה אני, כאילו שאלה אינפורמטיבית, אבל נכנס בו מאבי אביו, לך אמור לאדונך, הנה אליהו. כלומר, אתה בצד, אתה בצד שלך, והוא אומר לו. יש פה ויכוח מאוד מאוד קשה בין עובדיה לבין אליהו, על איך צריך להתנהג, על איך צריך להתנהל המאבק באחאב. האם המאבק, כל מי שמשתף פעולה עם אחאב באיזושהי צורה, הוא בצד השני, כן, כמו שאומר אליהו, וצריך להיות מאבק עד חורמה, או שאנחנו צריכים לנסות להציל את מה שאפשר להציל, ועובדיה, זה הוויכוח בין עובדיה לאליהו, הוא נמשך, בסופו של דבר, המטרה של אליהו היא שאחאב יבוא אליו, כן, ויזום את מעמד הכרמל, כדי ליצור את מעמד הכרמל, שאולי מתוכו, כן, אליהו מצפה, מקווה, שעם ישראל יחזור בתשובה. האם מעמד הכרמל מצליח, וזה סיימנו פעם הקודמת, המעמד חלקית מצליח, ובסופו של דבר נכשל. חלקית, זה שהוא נכשל, אנחנו נראה בפרק הבא, אבל הוא מצליח, גם במהלך המעמד הוא נכשל. המטרה של המעמד הייתה, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל ואני עבדך, ובדבחה עשיתי כל הדברים האלה. אני מדלג על כל מה שראינו, ראינו איך אליהו באמת בונה את המעמד בצורה מאוד מאוד טובה ובולטת, כך שהכישלון של נביאי הבעל יהיה כישלון טוטלי ממש. כלומר, קבל עם ועדה שכולם יראו, והוא בונה, הוא ממש בונה את זה טוב וכו', ודיברנו על משמעות שפיכת המים וכל הדברים האלה. בסופו של דבר המעמד נכשל. כי המטרה הייתה, כי היום יוודע, כי אתה אלוהים בישראל ואני עבדך, ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. אליהו בעצם אומר שכל הבצורת שהייתה והכל זה בדבר השם. הוא עושה את זה, אני לא יודע אם השם אמר לו, אבל בהחלט כנראה שאליהו מבין מזה שיש לו יד חופשית, הוא כנביא להחזיר את עם ישראל, הוא מבין שמה שהוא עושה זה דבר השם. ועם ישראל אומר, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. אבל לא, אין ואליהו נביאו, נכון. לא כמו בקריאת ים סוף, כן? והאמינו בהשם ומשה עבדו, אין את זה. כלומר, הקדוש ברוך הוא, עם ישראל אומר, השם הוא האלוקים, ובעצם זה. ואז כתוב, אליהו עושה ניצול הצלחה. כן, כנראה שהוא לא סולח לו על זה, על הבצורת הקשה. נכון. ואז אליהו מנצל הצלחה, כן? הורג את נביאי הבעל. כן, של איזבל, אמנם כתוב שהוא אומר, תפסו את נביאי הבעל והתפסו, אבל אחר כך כתוב, וישחתם שם. אז אמרנו שכנראה שהוא לא שחט אותם לבד, אבל עצם זה שכתוב, וישחתם, אז כנראה שכן, זה לא היה ברוב עם ולא כולם היו איתו. ומחווה לאחאב, דיברנו על זה,
דרך עמק ישראל, וירכב אחאב וילך ישראלה. אז אנחנו בפסוק, בפרק י' ויגד אחאב לאיזבל את כל אשר עשה אליהו, ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחרב. ותשלח איזבל מלאך אל אליהו למור, כה יעשון אלוהים וכה יוסיפון, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. אז אחאב מספר לאיזבל את כל אשר עשה אליהו. כן? אפשר, המפרשים פה דנים, האם הוא עושה את זה, כן, כדי, כי הוא בעד אליהו, כי הוא מסכים איתו, או כי הוא רוצה, מלשין עליו לאיזבל. אין ספק שאיזבל הייתה המוח מאחורי שלטון אחאב. אנחנו נראה את זה בפרקים הבאים. כן, זה מאוד מאוד בולט. ולכן, כל עוד היא לא הייתה, כן, אז ראינו איך, כן, באחד על אחד אליהו לוקח גם את אחאב וגם את כל שאר הנביאי הבעל שהיו בו, אבל מול איזבל המשחק הוא הרבה יותר קשה. ברגע שהוא מספר לאיזבל ואת כל אשר הרג את כל הנביאים, כלומר יש פה הרבה הדגשה על כל, את כל אשר עשה אליהו, כלומר, הוא מספר לה את כל התהליך שהוביל לזה, והיא מבינה היטב שהוא בנה שם מלכודת לנביאי הבעל. מי שזוכר, ראינו את זה. הוא בונה להם מלכודת שהם אפילו לא יכולים לסרב לה, כן? זה את... במשהו שהם לא יכולים לעשות, כן? דווקא באש. את כל אשר עשה אליהו, אבל גם ראינו את זה שם בדיבור, שהוא פונה אליהם, הוא פונה אליהם לפני כל העם, הם לא יכולים אפילו לסרב להצעה. את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר רג את כל הנביאים בחרב, ותשלח איזבל מלאך אל אליהו למור, כה יעשון אלוהים וכה יוסיפון, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. אז ברור שזה נקמה, את נפשך כנפש אחד מהם. רק מה שלא ברור, זה כבר אם את שולחת לו מלאך, זה, כן, תגידי למלאך שיסיים את העבודה. למה לשלוח, אני עומדת לחסל אותך, כן? תעשי את עד הסוף. מה קשה לאיזבל כבר לסגור את ה... לגמור את העבודה? מה אומרים? זה נכון תמיד, זו שאלה אחרת. כאילו, כשנראה שאליהו בורח, אז אנחנו באמת צריכים לשאול את עצמנו, כאילו מה, נביא, מישהו בא אליך עם סכין, זוכרים, נראה בהמשך, באים שרי החמישים, כן, אז הוא שורף אותם לבעיות, מה פתאום, פתאום, כן, נראה, כשהוא יברח, זה נשאל את עצמנו, מה הוא מפחד, כאילו, בסדר, תשלח מישהו להרוג אותו. נביאים התגברו על דברים קשים מאלה, כן? אז זה לא, אז זה שאלה לפסוק הבא. אבל מה, למה כאן? היא לא שולחת להרוג אותו. היא מודיעה לו מראש שאני עומד לחסל אותך. אז הוא באמת בורח. אולי לא רוצה, אולי רוצה להרתיע אותו ולא להרוג אותו על המקום. היא רוצה שהוא יישאר עוד פעם. היא רוצה, כן, היא בעדו, היא רוצה להחזיק אותו. לא, רוצה להחזיק אותו מפוחד. אני חושב שאתה דן אותה לכף זכות, כאילו. איזבל, כאילו. מי שמכיר את הפרקים הקודמים, יודע שנביאי איזבל זה לא היה סתם נביאים שהתנבאו. זה היה צבא. והם עברו ושחטו. כן, כל מי שלא האמין. הרי זה בדיוק מה שאומר שם עובדיה, שהוא מסתיר 50-50 איש במערה. ובמעמד הר הכרמל, כשהם מתנבאים, הם משתמשים בחרבות וברמחים. נביאי השם בדרך כלל לא היו צריכים חרבות ורמחים עליהם. והתנבאו כמשפטם החרבות וברמחים, זה בעצם איזשהו רמז לאליהו, למה ש... כן, הכוח שלהם גם שיש להם. זה היה צבא, הנביאים של איזבל היו צבא שכיר ששחט אנשים שלא עבדו את הבעל. היא השליטה את עבודת הבעל במדינה בצורה פשוטה בכוח הזרוע. כן, זה קשה לי להאמין שפתאום דווקא כשנגיע אל אליהו, שהיה מבוקש, כידוע, והתמונה שלו הייתה שם על כל קיר. כן. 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 יפה. כבר אתה אומר, היא כל כך בטוחה. זה יכול להיות דווקא. שהמדינה, שאין לו, אין לו לאן לברוח, למרות שהוא כבר 3 שנים נמלט מחרב אחאב. בסוף אני אתפוס אותך, כאילו. אני מקבל את זה, נדמה לי שהרד"ק פה אומר את הפירוש, וזה נראה לי הפירוש שהוא באמת הכי פשט בהמשך הפסוקים, שאנחנו רואים בהמשך, בקרב נבות, ש...
היא לא הורגת את נבות, כן? היא לא יכולה לחסל את נבות. כנראה שהכוח הלאומי הוא מאוד מאוד, היא לא, גם אם כל כוחה של איזבל כמלכה, היא לא יכלה לקחת בן אדם ולהרוג אותו. אפשר היה לדאוג שהוא ימות, כן? באיזושהי צורה, כן, ארגן איזה משפט, כמובן בצורה ממלכתית וזה, אבל לא שולחים והורגים, זה כמובן, היו מעמידים לדין על עבודת השם וכו' וכו'. זה הכעת מחר, כן? זה שזה יהיה בצורה חוקית, וזה, ואולי גם, שיכול להיות שכעת מחר עושים את נפשך כנפש אחד מהם, זה באמת חלק מזה שהיא רוצה שהוא ימות בצורה פומבית, לא אני טוב עכשיו יהרוג אותך פה בסתר. הנקמה היא תבוא בגלוי, כן, היא... כן, מה, לפני כולם? כמו שהיא עשתה לנבות, דרך אגב. כן, כן, עכשיו זה השלב הבא. וירא ויקום וילך אל נפשו, ויבוא באר שבע אשר ליהודה, וינח את נערו שם, והוא הלך במדבר דרך יום, ויבוא וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות, ויאמר רב, אתה אדוני, קח נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותיי. כן. וירא זה גם איזושהי הבנה, נכון? אני ממשיך את זה כרגע בסימן שאלה. מה אליהו מבין? כן, מה, יש פה איזו הבנה, נכון. הפשט הוא כאילו הוא רואה שהיא עומד לרדוף אותו, ולכן הוא בורח. ועל זה אני מציב סימן שאלה. כי באמת, כל נביא מתלמד יכול להתמודד עם כמה, כן, שיבואו להרוג אותו. זה לא משחק אצלו. בהמשך נראה שבאים שרי 50, עם 50 שלהם, והוא שורף אותם בקלי קלות, אפילו לא משחק אצלו. כן, אז מה, אז עכשיו, מה משמעות זה? וירא ויקום וילך אל נפשו. כן, למה הוא פתאום עכשיו צריך לברוח, וזה יונת נביא תשובה מאוד מאוד יפה של אנשים. ויבוא באר שבע אשר ליהודה, וינח את נערו שם. אז באר שבע אשר ליהודה, כן, דבר, זה באר שבע שביהודה, כי הייתה גם באר שבע בגליל. כן, בתנ"ך כשאומרים תיאור של מקום שהוא ביהודה או בישראל, רמות נפתלי, אז זה אומר שיש עוד אחד כזה, יש גם רמות ישראל, זאת אומרת רמות נפתלי. כן, וכן על זה באופן כללי בתנ"ך. ובוא באר שבע אשר ליהודה, זה אומר שהוא הולך, זה, גם הוא בורח ליהודה, לכאורה, בבנה הראשונה, אל מחוץ להישג ידה של זה, אבל גם, זה גם קצה הארץ המיושבת. אני מזכיר שהמקום המיושב בארץ זה מדן ועד באר שבע. באר שבע היא גבול המדבר, גם מבחינת משקעים כיום, באר שבע היא גבול המדבר. וגם אצל האבות רואים את זה, כשיעקב אבינו יוצא מהארץ למצרים, אז רגע אחד לפני שהוא יוצא מהארץ, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, איפה? באר שבע, כן? כי זה הקצה. באר שבע הייתה הקצה המיושב של הארץ. מי שם והלאה? זה במדבר, אז כנראה שאליהו רוצה להגיע אל המדבר. והוא הלך במדבר דרך יום, ויבוא וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות, ויאמר, רב אתה, אדוני, קח נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותיי. זה בכלל שאלה מאוד טובה. כלומר, אז הוא בורח ממנה כדי למות. אז היית נשאר שם, היה נשאר יוצא אותו דבר. אין ספק שהוא מבין שהמעמד נכשל. איך אני יודע שהמעמד נכשל? עצם זה שאיזבל יכולה להגיד לו דבר כזה, וכן, וכנראה שהשלטון של איזבל מספיק חזק כדי שהיא יכולה להמשיך כאילו שום דבר לא קרה. אז כנראה שהוא מבין שהמעמד נכשל. הנציב אומר פתרון מאוד מאוד יפה. זה גם כלל שכדאי לדעת אותו בתור נביאים מתלמדים, אז כדאי להכיר את זה. הוא מסביר למה אליהו לא היה מוגן. איפה זה? משה יורד מהר סיני, ואז הוא אומר, מי להשם אליי. בכלל זה, יש הרבה קשרים בין פרשת כי תישא, עוד מעט נראה לעמידה בהר חורב. הנה, יום משה על ארון, מעשה לך עם הזה, נכון, כן. ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר מיל אדוני אליי, ויוספו אליו כל בני לוי. אומר הנציב, אין הכוונה מי הוא שלא עבד עבודת כוכבים, שהרי רוב ישראל לא עבדו עבודת כוכבים, כן, מה זה מיל השם אליי? 600 אלף איש, כן?
מלשם אליי. אלא מי יודע בעצמו שהוא אך להשם למסור נפשו וכל אשר לו לאהבת השם וכבודו. כלומר, מי להשם אליי זה מי הוא, מי כל כולו להשם. לא מספיק שעד לא עבדת עבודה זרה. כן? זה שאתה מפנס וכו', פירוש שאינו עובד את עצמו כלל, רק הוא מופרש להשם. ונדרש משה לשאלה זו, משום דאף על גב, ששלוחי מצווה אינם ניזוקים, אינו אלא במקום שלא שכיחה הזקה כידוע. ואם כן, לא היה משה יכול להכניס את ההורגים בסכנה עצומה כזאת. בהרחב דבר, הוא אומר את זה בצורה הרבה יותר יפה. והנה שמואל הנביא, הגיע למידה גבוהה זו, שהוא היה כולו להשם. כן? משומחי לא אמר השם תחילה שיקח עגלת בקר, אבל שמואל הרגיש בעצמו שהיה מתעצב באותו עניין על שאול וכידוע, ולא מצא בלבבו שמחה של מצווה שמגיע לאהבת השם ודבקות, משומחי שאל כדין, והקדוש ברוך הוא ישיבו כהלכה. כלומר, בעצם זה אומר דבר כזה, מתי נביא בעצם מוגן על ידי השליחות שלו? כשהוא מזדהה לגמרי עם דבר השם. אבל ברגע שהנביא לא מזדהה לגמרי עם דבר השם, אז הוא לא מוגן. כלומר, אולי אליהו מבין שהוא לא מוגן, כלומר, ותשלח איזבל, כשהיא שולחת, הוא באמת יכולה להרוג אותו. כן? זה לא שהיא לא יכולה להרוג אותו, ואליהו אולי מבין את זה, וכשהוא מבין את זה, הוא גם מבין אולי שהוא לא לגמרי, שהוא לא לגמרי עם השם. אליהו מבין פה את הפער של השליחות, ואז וישאל את נפשו למות, וישאל את נפשו למות לעניות דעתי, טוב, עוד רגע איך נגיע לזה. זה דבר, אז דבר ראשון, אני מסכם את מה שאמר פה הנציב. הנציב אומר דבר כזה, אם הנביא הוא לא לגמרי עם השם, הוא לא מוגן. כתוצאה מזה שאליהו, אולי זה הוויר שראינו מקודם, כתוצאה מזה שאליהו רואה בתוכו שהוא לא לגמרי עם השליחות, והוא בורח מזבל, הוא מבין גם משהו על הנבואה שלו. הוא מבין שהוא לא מוכן לקיים את דבר השם, וזה אומר, כן, שאולי, וזה אולי מביא אותו וישאל את נפשו למות. וישאל את נפשו למות, ראינו, זה מאוד דומה, אני חושב, למה שרואים אצל יונה. כן, יונה שבורח, יונה גם בין יונה בן אמיתי, הקשר שחזל ראו בין יונה לאליהו, כן, שהיה בן שלו, בן רוחני שלו. כן, ושם זה גם כן מאוד מאוד בולט, שזה מאוד מאוד דומה. כשאדם לא מזדהה עם השליחות. חזל שם בוד גם מסבירים למה אליהו יונה לא מזדהה עם השליחות, אולי בגלל שהוא דאג לעם ישראל, כן, או השוואה בין עם ישראל לנינווה, אבל לא משנה איך שלא יהיה, הוא לא, בגלל, וכתוצאה מזה, הוא מבקש את נפשו למות, כן? או שהוא לא רואה בזה את מידת האמת, כן? יש, בהתחלה שהוא מבקש נפשו למות זה שזורקים אותו מהאונייה, כן? שהוא אומר להשליך אותו, בפעם השנייה זה כשהוא יוצא מנינווה, כן? וישאל את נפשו למות, בכל אופן זה כשהוא לא מזדהה עם דבר השם. וכשנביא לא מזדהה עם דבר השם, הדרך הכי פשוט, הדרך היחידה שנשארת לו, בדרך, באופן כללי, זה לשאול את נפשו למות. דבר, להיות נביא זה לא איזה, טוב, אני לא יכול לעשות את זה, אז בוא נעבור למשימה הבאה. זה לא עובד. כן? אי אפשר זה, לעשות את זה. הרבה נביאים גם ניסו להתפטר, אם אתם זוכרים. מי ניסה להתפטר? חוץ מאליהו ויונה שהזכרנו. משה רבנו ניסה להתפטר. זוכרים? כן, לא, השם נהיה, אמר לו, לא. משה רבנו ניסה להתפטר, ירמיהו ניסה להתפטר. כן, יש נביאים שניסו להתפטר, זה לא עובד. בדרך כלל, הקדוש ברוך הוא לא מפטר נביאים, המקרה שלנו הוא מקרה נדיר. בסוף הקדוש ברוך הוא פיטר אותו. אבל זה לא ישירות. כי קשה מאוד, זה כאש בוערת עצור בעצמותיי. דבר השם להיות נביא, זה לא איזה טוב, יש לך משימה, ואם לא מתאים לך, אז תחזיר את הזה. לא, זה שליחות שאדם מתכונן אליה כל חייו. הרמב״ם אומר, נכון? אז אדם מתעלה במדרגה ועובד. זה עבודה של עשרות שנים, והוא מגיע למדרגה, ובסוף, וגם אז זה תלוי בזה שהשם ינבא אותו, וזה תלוי במצב הדור. ובסופו של דבר הוא זוכה לנבואה, ואדם שלא בוחר בנבואה, הוא בעצם זה, בלשון חזל זה שנביא שעבר על דברי עצמו, הוא חייב מיטה, מידי שמיים. מה הכוונה? כאילו, זה עצם חייו. הנבואה היא עצם החיים של הנביא. וברגע שהוא לא מזדהה איתה, זה וישאל את נפשו למות. כן. כלומר, הגילוי של אליהו, שהוא בעצם נאלץ לברוח מאיזבל, בגלל שהוא כנראה לא מזדהה עם השליחות, מביא אותו לתובנה הזאת, שהוא בעצם כבר לא יכול להיות נביא. רב, אתה, אדוני, קח נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותיי. וישכב, וישן תחת רותם. כלומר, הוא הולך למדבר, סליחה,
הוא הלך במדבר דרך יום אחד, ויבוא וישב תחת רותם אחד. אגב, לא אמרתי מקודם, אבל גם רואים שזה הוויר ויקום וילך, זה מראה על איזושהי החלטיות, כן? רצף פעלים כזה שמראה על, באמת שהוא מאוד, מאוד ברור לו לאיפה הוא הולך. והוא הולך אל המדבר, והוא הלך במדבר דרך יום אחד, ויבוא וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות, ויום הרב אתה, אדוני, כך נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותי. אפשר לחשוב פה למה הסמליות של הרותם, וזה חזל אומרים בכמה מקומות, יכול להיות שרותם זה קשור להמשך. שנראה שהוא אומר לשון הרע על עם ישראל. יכול להיות, אני לא יודע. נדמה לי שרשי על ישמעאל אומר, אתה צריך את היחד תחת אחד השיחים, נראה לי שרשי שם אומר שזה רותם. אבל אני צריך לבדוק בפסוקים. בכל אופן, במדרשי חז"ל, אז רותם לפעמים קשור ללשון הרע. כן, אנחנו בריתמה, אז כן, חז"ל, רשי שם אומר שזה קשור לחטא המרגלים. ובתהילים, חיצי גיבור, כן, אם גחלי רתמים, אז גם כן הכוונה ללשון, כן, לדיבור, יכול להיות. וישען תחת רותם אחד, והנה זה מלאך נוגע בו, ויאמר לו, קום אכול. ויאבט, והנה מרשותיו עוגת רצפים, רצפים? שעשו אותה על גחלים, בסדר? רצפה, מלאך ובידו רצפה, כן? לא רצפה כמו שלנו, גחל, בסדר? כשקראו לפילגש של שאול רצפה, זה לא בגלל שקראו לה בלטה, לא, זה כמו להגיד שלהבת, כן? זה גחל, גחלת. ויאבט, והנה מרשותיו עוגת רצפים וצפחת מים, ויאכל וישת וישוב וישכב. וישוב מלאך אדוני השנית ויגע בו. ואומר קום אכול, כי רב ממך הדרך, ויקום ויוכל וישתה, וילך בכוח האכילה היא 40 יום ו-40 לילה, הדר האלוהים חורב. טוב, זה באמת לא ברור למה המלאך צריך להגיד לו, לעשות לו פעמיים, ולמה המלאך לא יכל להגיד לו כבר בהתחלה. כן? אז אם דבר חוזר פעמיים, אנחנו מסתכלים ומשווים מה קורה. וישקע וישן תחת רותם אחד. והנה זה מלאך נוגע בו, ויאמר לו קום אכול. בפעם השנייה כתוב, וישוב מלאך השם שנית ויגע בו, כן? ויאמר, קום אכול כי רב ממך הדרך. אז בפעם השנייה הוא אומר לו, מה? הוא מוסיף עוד משהו. גם בפעם השנייה כבר לא כתוב, והנה זה מלאך נוגע בו, והנה בתנ"ך בדרך כלל, כאילו זה משהו מתחדש, איזה הפתעה, כן? והנה, הוא מתעורר וים, כן? הוא וישן, והנה זה מלאך נוגע בו. כן, אז כנראה שזה אותו מלאך, אז כן, כתוב שנית, אז הוא כבר לא מתרגש. גם הפעם הראשונה כתוב, והנה מרשותיו עוגת רצפים וצפחת מים. כלומר, יש פה איזשהו הפתעה, והנה מרשותיו, כן, הוא פתאום רואה שיש שם אוכל, הוא בכלל חשב שהוא הולך לישון ולא לקום, כן, הולך לישון במדבר תחת רותם וזהו, והמלאך מאיר אותו, והפתעה יש שם עוגת רצפים וצפחת מים, ובפעם השנייה זה אפילו לא כתוב, והנה. כן, ויגע בו קום אכול, ויקום ויאכל וישתה. כנראה שאליהו מפרש בפעם הראשונה את דברי המלאך, קום אכול, כן? תתעורר, כן? עכשיו, אפשר להבין בשתי אופנים מה זה קום אכול, כי רב ממך הדרך, כי קום אכול. כן, בצורה פשוטה, קום, לא תתעורר, כן? תסתכלו, בפעם הראשונה באמת לא כתוב, ויאמר לו קום אכול, ויאבט, והנה מרשותיו עוגת רצפים וצפחת מים, ויאכל וישת, וישוב וישכב. הוא התעורר וחזר, חזר לישון. אבל בפעם השנייה, הוא אומר לו קום אכול כי רב ממך הדרך, מה זה, מה זה, מה להגיד? כלומר, לא הבנת מה שאמרתי לך מקודם, קום. קום זה לא התכוונתי שתתעורר, אלא קום, קום, כן, אל תישאר לשכב כאן. מה, אז מה בדיוק הסיפור? ההצעה של הרב סמט, שהיא נראית מדויקת כאן, והפעם, הרי הכל נאמר על רקע וישאל את נפשו למות. כלומר, הוא שואל את נפשו למות, ואז בא אליו המלאך ואומר לו, קום, תאכל ותשתה. סימן שמה? אתה לא אמור למות עכשיו. כן, בדיוק אגב מה שקורה ליונה, כשהשם שולח לו את הדג, ואז יונה מגלה שכנראה שקדוש ברוך הוא עוד רוצה בו ובשליחותו. הוא כבר חשב שהוא יטבע במים, והנה, כן. אליהו לא מבין את הרמז, או לא רוצה להבין את הרמז, כן? ויש וישוב וישכב. כשהמלאך מאיר אותו בפעם השנייה, המלאך אומר לו, קירב ממך הדרך, ואז הוא שולח אותו
והוא מתחיל ללכת כנראה והוא מגיע להר האלוהים חורב. יכול להיות שאם אליהו היה קם הפעם הראשונה, לא היה צריך להגיע להר האלוהים חורב. כן, יכול להיות, זה מה שהרב סמט כותב, וזו אמירה יפה. כלומר, האמירה, הפעם השנייה כשהוא אומר לו קום אכול, זה כבר אחרי הבנה אחרת לגמרי. זה כבר שונה לגמרי. בפעם, אם הוא היה מבין את הרמז הפעם הראשונה, לא היה מגיע להר חורב ונזרק מהתפקיד. ויקום ויוכל וישתה וילך בכוח האכילה היא 40 יום ו-40 לילה, אדר האלוהים חורב. טוב, בפסוק הזה הוא ודאי בא להקביל את אליהו למשה רבנו. כן, הר האלוהים חורב, שמגיע אל הר האלוהים חורב. מתי זה כתוב על משה? אז זה באמת מערבב שני חלקים. 40 יום ו-40 לילה, שהוא לא אוכל ולא שותה, זה כשהוא על הר סיני. והביטוי אל הר האלוהים חורב, נכון, זה בפרק ג', עוד בשמות פרק ג', כשהוא רואה את צאן יתרו, כן, שמשה מגיע שם ורואה את הסנה בוער, כן, בנבואת ההקדשה שלו. כן, זה בוודאי יוצר לנו איזושהי הקבלה בין מה שעובר משה רבנו שם בהר סיני, נבואת ההקדשה שלו, לנביא על ישראל שנשלח לגאול את עם ישראל ואחר כך לתת להם תורה, ואולי זה רומז לאליהו מה התפקיד שלו ברצף הזה בין ממשה עד אליו. שמה? שכאן קודם ה-40 יום ו-40 לילה. לכאורה, אנחנו תכף נראה שבאמת אולי אפילו עובר פה איזשהו מעמד הר סיני קטן. כן? יש פה שלוש פעמים שמשה רבנו הגיע אל הר סיני. כן? בפסוקים האלה. אצל אליהו הם התכווצו לפעם אחת. אחד זה מה שראינו עד הר האלוהים חורב, שזה כמקביל הפעם הראשונה שמשה הגיע בתור רועה צאן יתרו. ושם הוא מקבל את השליחות. הפעם השנייה זה שהוא עולה ב-40 יום ו-40 לילה, והפעם השלישית זה שהוא עומד בנקרת הצור ויעבור השם על פניו, שזה בדיוק מה שעוד רגע יקרה גם אצל אליהו. שלושת הפעמים האלה מתכווצות לפעם אחת, כן, אצל אליהו, שזה בא להשוות אותו לכל השלב. גם הזה שנשלח לגאול את עם ישראל, כן, זה אחד. שתיים, זה זה שאולי, כן, בצורה של מתן תורה כלשהו שהיה אמור להיות, ומעמד אליהו בהר הכרמל, כן? שהוא היה כאילו הוריד להם תורה, כמו שאמר, יש איזשהו דמיון. מכירים את המדרש שאומר, שמשווה בין מעמד הר הכרמל למעמד הר סיני? מדרש אומר שכשבשעה שעמד הקדוש ברוך הוא לתת את התורה על הר סיני, אז הערים מתחילים לריב. מכירים? כן, כן. ואז הר הכרמל מגיע, והר התבור, כן? כי כתבור בערים וככרמל בים יבוא, כן? מביאים, אז שגר הכרמל בא מאספמיה ובא לזה. בעצם חז"ל רומזים שהר התבור והר הכרמל זה הערים שנעשה עליהם מעמד הר סיני בקטן. תבור בימי דבורה. כן, המדרש אומר את זה, לא אני אומר את זה. המדרש אומר שתבור זכה בימי דבורה וכרמל בימי אליהו, וכמו שתרד עליהם שכינה. זה איזשהו מעמד הר סיני בקטן. אז אליהו היה אמור לשחזר מעמד הר סיני. הרבה פעמים כשעם ישראל חוטא, כן, או נופל, אז במקום להחזיר את עם ישראל אל המדבר, או אל מתן תורה, מביאים את מתן תורה אליהם. כן. רואים, זה בדבורה, ודבורה אומרת זה מפורש. כן? זה סיני מפני השם אלוהי ישראל. היא אומרת את זה מפורש, על הר תבור. כן, אז פה, בוודאי ביקורת לאליהו. הביקורת לאליהו היא בייחוד בהשוואה האחרונה לנקרת הצור. כי הרי מה קורה בנקרת הצור? משה רבנו אומר, מכן נינה מספרך אשר כתבת, והוא אומר, השם השם אל רחום וחנון, שזה מידות הרחמים, והוא מוכן להימחק, כמו שאליהו פה שואל את עצמו נפשו למות, אבל אליהו שואל את נפשו למות, כן, כי הוא דואג לעצמו, אולי, ומשה בדיוק הפוך, מוכן למות כדי שעם ישראל יישאר. ויבוא שם אל המערה, וכאן זה אולי זה המערה, כן, המערה, אמנם שם לא קוראים לזה מערה, קוראים לזה נקרת הצור, אבל נקרא זה מערה. וילן שם, והנה דבר אדוני אליו, ויאמר, מה לך פה אליהו? כן, אנחנו כבר התרגלנו שזו שאלה רטורית, אבל זו שאלה רטורית שהיא לא, כן, סתם להיכנס אליו בדברים, כמו שראינו מקודם אצל אתה זה אדוני אליהו, כן? שאלות הרטוריות, יש להן משמעות. איך צריך לקרוא את השאלה הזאת? זה? מה לך פה אליהו? מה הוא אמור לענות לכאורה? ברחתי מאיזבל, כן, וכולי. השאלה, מה לך פה אליהו, אולי צריך לקרוא אותה בדגשים על שתי המילים המרכזיות. מה לך פה? פה זה נקרת הצור שמשה רבנו אמר בה,
13 מידות, ואתה, כן, מידת הרחמים זה לא היה הצד החזק שאליהו הפגין עד עכשיו בסיפורים, כן? בעיקר מידת הדין. כן, אז מה לך פה אליהו, כן? ככה זה. ויומר, קנו קינתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו וריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה. כן? עונה אליהו לקדוש ברוך הוא, מה זה קנו קינתי? מתי זה הקנו קינתי? מעמד הר הכרמל בצורה פשוטה, שהוא הורג את נביאי הבעל, כמו פנחס, וקנו את קינתי בתוכם, שהוא הורג את זמרי. כן? הקנאה בדרך כלל מלווה במעשה קנאה. כן? אז קנו קינתי לאדוני אלוהי צבאות. למה? והכתב אישום חמור, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב. מי עשה את הדברים האלה? נביאים של איזבל, ואליהו מאשים את עם ישראל בשיתוף פעולה עם זה. אגב, ראינו את זה כבר עם מה שהוא אמר לעובדיה. כן, עובדיה. כלומר, אליהו מאשים את עם ישראל בשיתוף פעולה עם עם הבעל ועם עבודת הבעל. כן, והוא אומר את זה אפילו בלשון כללית על כל עם ישראל. ויוותר אני לבדי, כן, אחרי שהרגו את כולם, ויבקשו את נפשי לקחתה. חז"ל אומרים, כן, שצריך לקרוא את זה, שהקדוש ברוך הוא עונה לו, כן, אז כעזבו בריתי עזבו ולא בריתך, נביאי ולא, כן, מזבחותיי ולא מזבחותיך, נביאי ולא נביאיך. הקריאה הזאת של חז"ל מוכחת מהמשך הפסוק, כי כתוב ויוותר אני לבדי, לא כתוב ויבקשו את נפש עבדך. בסוף כאילו זה התירוץ שהוא מגיע אליו, כן. שרלוונטי. אפילו המילה אני, כן? היא מיותרת פה. היה כתוב, יכול להיות כתוב, ויוותר לבדי, ויבקשו את נפש עבדך לקחתה. ויוותר, אני לבדי, כן, זה יצא המרצע מן השק. בסופו של דבר, איפה זה מגיע? כשזה מגיע אליו. ויוותר אני לבדי, זה המשקל ויוותר יעקב לבדו? מעניין. כן, שויוותר יעקב לבדו, כאילו במאבק. יכול להיות שהוא משווה את עצמו ל... כן. חז"ל קושרים בין יעקב לאליהו, מכירים? חז"ל קושרים בין יעקב לאליהו, שחמש פעמים כתוב יעקב מלא ואליהו חז"ל. כן, חז"ל קושרים, יכול להיות, זה מעניין באמת. ויוותר אני לבדי ויוותר יעקב לבדו. מתבקש להגיד שזה שם יעקב ויוותר יעקב לבדו, זה במאבק שלו כנגד עשיו. יכול להיות שאליהו בעצם באיזשהו מקום אומר, נשארתי לבד מול כל ה... ויבקשו את נפשי לקחתה, ויאמר. עונה לו השם, צא ועמדת בהר לפני אדוני. והנה אדוני עובר, ורוח גדולה וחזק מפרק הרים, ומשבר סלעים לפני אדוני לו ברוח אדוני. ואחר הרוח רעש לו ברעש אדוני, ואחר הרעש אש לו באש אדוני, ואחר האש כל דממה דקה. והיא כשמוע אליהו, והיה לתפניו ועדרתו. אני יוצא רגע. איפה נגמר הויומר? ויומר נקודותיים. צא ועמדת בהר לפני השם. איפה נגמר דבר השם? האם הוא נגמר בצא ועמדת בהר לפני השם, והנה השם עובר? אחרי המילים צא ועמדת בהר לפני השם, נקודה. אחר כך, אולי אחרי והנה השם עובר, צא ועמדת בהר לפני השם והנה השם עובר, כן? נקודה. ואז פתאום הוא רואה ורוח גדולה וחזק מפרק הרים, או שבכלל הוא גם אומר לו מה עומד לקרות. צא ועמדת בהר לפני השם, והנה השם עובר וכולי. ואז הוא אחר יש כל דממה דקה, והיא כשמוע אליהו את מה שהשם אומר לו, כן? והיה לתפניו ועדרתו, ויצא ויעמוד פתח המערה. לא, אבל אז איפה נגמר דבר השם? אתה אומר דבר השם נגמר בסוף. אפשר להגיד את זה, שזה בעצם כאילו תוכחה. כלומר, כל הדברים, ואחר הרעש אש, זה... השם אומר לו שאחרי הרעש תבוא אש. אז למה לא להגיד? נטיית ליבי, כן, ראיתי כל מפרשים, כל אחד נוקט משהו אחר. נטיית ליבי להגיד שהוא אומר לו צא ועמדת בהר לפני השם. ושם זה נגמר. כן? אין לי הוכחה. אני פשוט מעריך שאם היו את התיאור שכל כך יפה, כן, שהוא זה... הוא מתאר את המציאות ולא את ה... להגיד שהשם אומר לו ש... ואז בעצם את
מחוץ למערה כשהוא בתוכה? נכון. כי הוא יוצא ועמד את הפני השם, הוא שומע קולות מבחוץ. לא, כי מה כתוב לו? מה השם אומר לו? תצא ותעמוד לפני השם, ואז הוא שומע רוח והוא עוד לא יוצא, למה? כי לא ברוח השם. ואז הוא שומע, ואז יש רעש, ואז יש אש, וכשיש כל דממה דקה, אז הוא יוצא, זה מה שכתוב. ויהי כי שמוע אליהו, את מה? את כל הדממה הדקה, צריך לחשוב עוד מעט, נחשוב איך שומעים כל דממה דקה. אפשר לשמוע, נכון? וכל דממה דקה היא שמה, ככה אנחנו אומרים. כנראה שאפשר לשמוע כל דממה דקה. ואז הוא יוצא, ויהי כשמוע אליהו, וילד פניו בהדרתו, ויצא ויעמוד פתח מערה. אפשר להבין שכשמוע אליהו, שהוא שומע את הדממה הזה, שהוא, כן, מבין. מכירים את הסיפור על רב ששת עם ה... כן, שהוא היה עיוור. ויש שם ויכוח, והוא עומד שם עם איזה מין, מתי המלך עובר, נכון? אז זה סיפור שמבוסס על זה. כן, סיפור... כן, זה מבוסס על זה, כן. אז שכל הדממה... אז עוד רגע נחזור אל זה. אז דבר ראשון, שהאמירה היא ש... האם יש פה אמירה מעבר לזה, חוץ מההתגלות? אז דבר ראשון, כמובן שיש פה שחזור של מעמד הר סיני, כן? שלא רק הכל דממה דקה, הרעש והאש וזה, זה דברים שהיו במעמד הר סיני, כן? וכמה וכמה תיאורים שאנחנו מכירים של מעמד הר סיני, כן? שיש את הדברים האלה. אז זה אחד. ואז באמת אליהו חווה מעמד הר סיני שבעצם אולי בא לומר לו משהו, בא להזכיר לו מי הם עם ישראל שעמדו על הר סיני, ככה אומר הרלב"ג, אני חושב שזה מה שזה בא להגיד לו. כן? זה מה ש... אז זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שזה בא להראות לו, וזה גם הרבה מפרשים אומרים פה, שזה בא להראות לו שדבר השם לא מתגלה בכוח. לא ברעש, ולא באש, ולא ברוח. כל מעמד דקה. כן? דברי חכמים בנחת נשמעים. כן? ככה צריך לקרוא את זה את הפסוק. מה? גם במתן תורה אתה אומר. יש איזו הקדמה כזאת נורא גרנדיוזית, גם בהר סיני. מופע אורקולי. כן. נכון. הרב באמת מגיע, זה בא עם איזשהו נדבך משמעותי כנראה, של אש ו... יפה. כן, הפירוש האהוב עליי זה באמת פירוש אחר. אני לא יודע אם הוא נכון, הוא מאוד יפה. שבעצם, דיברנו על זה אולי פעם, הזכרנו את זה, שבעצם יש בתנ"ך וכמה מקומות מופיעים ארבעת היסודות, כדרך שבה הקדוש ברוך הוא מופיע. כן, באש, במים, ברוח. ופה זה מאוד מאוד בולט, שבעצם בהתחלה יש רוח גדולה, רוח זה באוויר, כן, והרוח רעש, רעש זה אדמה. אדמה, רעש זה רעידת אדמה בתנ"ך, נכון? עמוס, שנתיים אחרי הרעש, רעש בתנ"ך, רעידת אדמה. אחר רעש יש אש, ואחר האש, מה אמור להיות? אמור להיות מבול, אמור להיות מים. ולמה לא יורד מים? למה אין מים? כי אליהו עצר אותם. בעצם, זה כאילו יש בלנק, יש רווח. בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה יהיה התיקון. אבל בעצם השם אומר לו שהופעת השם היא לא שלמה בעולם. כן, כמובן... מה? אולי, אני לא בטוח שאליהו מסכים עם זה, תכף נראה שאליהו עומד בשלו, כן? כן, עומד בשלו. ההתגלות, בקיצור, זה פירוש מאוד מאוד יפה, כן? לא, בזמנו פעם חשבנו על זה, זה נשמע מאוד טוב, לא ראיתי שכתבו את זה, כן? אבל נשמע טוב בהבנה אולי, בעומק, מעבר למה שיש פה, שבאמת יש פה גם את הנקודה הזאת. ואז זה קול דממה דקה, שהוא באמת קול של דממה דקה, יש פה שתיקה מאוד מאוד גדולה, שאומרת הרבה מאוד, בעצם הופעת השם לא שלמה, וזה כמובן שהמים והאש והאדמה והזה, כמו בקהלת, שמופיעים בתחילת ספר קהלת, רק סמלים שמסמלים דרכי הופעה של השם במציאות, של חסד, של גבורה, של כל מיני... זה, והופעת השם... מידת החסד חסרה, כן. הקדוש ברוך הוא מתגלה גם בחסד. מה זה גשם? גשם זה שכל העולם מקבל רשעים וצדיקים, כולם מקבלים. גשם הוא חסד השם לכל בעצם. כן, הוא לא מבחין בין אדם לאדם, וכשעוצרים את זה, היה עושה בדיוק הפוך, כן, עוצר לגמרי לכולם בגלל אותם זה, אז בדיוק הפוך.
זה פוגע בהופעת השם בעולם. זה קול דממה דקה. אונקלוס אגב מפרש שיש קול דממה דקה. זה לא שתיקה. קול דמרחשין, כן? שיש איזה דממה וקול לשמה, כן? אפשר לשמוע את זה, כאילו זה דממה, זה לא איזה, זה. בתהילים לפעמים משמעות השורש של דממה, אחד דומיה תהילה, דום להשם והתחולל לו. זה תלוי במפרשים שם, יש מפרשים שזה מלשון ציפייה, כן? שזה, ואז זה גם ממש יכול להיות שיש שתיקה שמחכים, אבל יש גם מפרשים שם שמפרשים שמלשון לשבח, לך דומיה תהילה, כלומר צריך לשבח את הקדוש ברוך הוא. לא כמו שאנחנו מבינים שהדומיה זה השתיקה היא התהילה, גם זה. מכירים? בסוג עליו אתה תשבחם? שהמילה שבח בתנ"ך פירושה שתיקה לפעמים. להשתיק. משביח שעון גלים, בסדר? במשלי, משביח זה משתיק. אז גם דומיה, כן? מלשון לשבח. וכנראה שיש איזשהו קשר, אולי זה גם הרי שיש איזשהו שבח שאי אפשר להגיד אותו פה. טוב, לענייננו, כל דממה, אז אולי לפי הפירוש של אונקלוס, שמלשון שבח. שמה? כן, אחד דומיה תהילה ותהילים. ויהי כשמוע אליהו, ויעל את פניו באדרתו, מאוד מזכיר את משה רבנו, ויצא ויעמוד פתח המערה, כלומר עכשיו הוא מבין שבאמת השם עובר, כן, על בכל דממה דקה, והנה אליו קול ויאמר, מה לך פה אליהו? כן, הקדוש ברוך הוא חוזר על השאלה, כי תשובה הוא לא קיבל, הרי השם שאל אותו מה לך פה עם מידת הדין, ואליהו ענה לו, ואז הקדוש ברוך הוא, ענה לו שוב, ואמר לו, העולם חסר בלי מידת החסד, ואליהו, כנראה, עכשיו אומר לו, מה לך פה? אליהו, קנאי אמיתי. ויאמר, קנו, קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו וריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחת. הפסוק זהה, בדיוק, אחד לאחד, לפסוק הקודם, כן? אליהו, בשלו. ויאמר אדוני אליו, לך שוב לדרכך מדבר הדמאסק, ובאת ומשכת את חזאל למלך על ארם, ואת יהוא בן נמשי תמשך למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה תמשך לנביא תחתיך. והיה, הנמלט מחרב חזאל ימית יהוא, והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע, וישארתי בישראל 7,000 כל הברכיים אשר לא חרו לבעל וכל הפה אשר לא נשק לו. הקדוש ברוך הוא נענה לאליהו או לא נענה לו? ומה? ומצד שני? הקדוש ברוך הוא נענה לאליהו, ובאותו רגע גם? גם מפטר אותו. נותן, כן, נענה ל... הולך, זה הסוף, מציע את הסוף של הדרך שכן, אומר לו, לך, זה, אגב, זה לא קורה. אתם יודעים שכל מה שקורה טוב פה? גם אלישע למחצה, כן? כן? הוא לא מושך את אלישע לנביא תחתיו. כן, אליהו עוד נשאר. כן, הקדוש ברוך הוא אומר לאליהו, אין בעיה, יכול להיות שהמשמעות של מה שאמרנו עכשיו, שאליהו באמת שינה את דרכו, כן, באיזושהי מידה, כי זה לא קורה, לא, הוא לא מושך את חזאל למלך על ארם, זה קורה הרבה יותר מאוחר, מי עושה את זה? אלישע עושה את זה, הרבה יותר מאוחר, גם את יהוא, מי מושך? הנער של אלישע, כן, אבל אלישע שולח אותו, כן, נכון? לא כתוב שזה יונה, כן, זה נכון, זה חזל, כן. והדבר האחרון, הדבר היחיד שהוא עושה זה הוא לוקח את אלישע וגם אותו הוא לא מושך לנביא תחתיו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אין בעיה, קיבלת את שלך, לך תבצע ואחר כך אתה מפוטר, you fired בעצם. ואליהו כנראה שהוא לא עושה את זה וכנראה מזה שאלישע עושה את זה, ואגב לא גם הכל מתגשם, כי הוא, לא, כן, אמנם הורג אנשים, אבל זה גם לא, הסדר, לא בסדר הזה. המפרשים פה בגדול, בגדול, רוב רובם, גם המלבים, גם הרד"ק, אומרים שבעצם כל העניין הזה התבטל בגלל שאחאב חזר בתשובה. בהמשך. כן, זה כתוב מפורש. ראית כי באמת כתוב שם שהקדוש ברוך הוא משנה את דינו של אליהו שבית אחאב ודוחה. כן, יכול להיות. מה? כן, נכון, זה עדיין אבל לא מסביר למה אליהו שינה מן הסדר. לכאורה היה צריך להיות... קודם לזה. נכון. הסדר גם קרה בסדר הפוך. בכל אופן, דווקא רק הדבר האחרון קורה, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה,
תמשך לנביא תחתיך. והיה נמלט מחרב חזאל ימית יהו, והנמלט מחרב יהו ימית אלישע. כן, אלישע בכלל לא ימית אנשים, רק ה-42 נערים שהוא ימית, וחזאל באים אליו על זה בביקורת. יכול להיות שאותם 42 נערים זה אלה שנמלטו מחרב יהו, קצת קשה. וישרתי וישראל 7,000, כל הברכיים אשר לא חרו לבעל, וכל הפה אשר לא נשק לו. אני רק אגיד על זה הערה אחת, פה רואים שמצווח אב הגדול, כנראה בסופו של דבר יישארו מעט, צבא אחאב היה אחד הצבאות הגדולים, אנחנו ראינו את זה בפסוקים הקודמים, יודעים גם שחזאל שלט בכיפה, וזה גם ארכיאולוגית אנחנו יודעים את זה, כן? מצאו שהוא עמד בראש איזה ברית של קרב קרקר נגד השורים, כן? שלמן עשר השני, אם אני לא טועה, שעצר את ההתפשטות האשורית. אחאב היה לו צבא מאוד מאוד גדול, שכנראה נמחק בקרבות שלו, במהלך הקרבות. כל הברכיים אשר לא קראו לבעל וכל הפה אשר לא נשק לו, זה מאוד מאוד מזכיר את גדעון, נכון? כן, שהוא בודק בשבע המלקקים. יכול להיות שהם, כן, מתוך הצבא של אחאב או מתוך כלל ישראל? לא, אני חושב שזה מתוך הצבא של אחאב, כן, לא מדובר על זה. כן, לא נראה שמדובר על 7,000 אנשים, אלא 7,000 לוחמים. מי שמכיר באמת את הסיפור רואה שחזאל מלך ארם מצליח להתגבר על הצבא של אחאב, למרות שהצבא של אחאב לכאורה היה מאוד מאוד חזק. ואתה שואל את עצמך, איך אדם שכן, אחאב, שיכל אין גוי וממלכה אשר לא השביע, איך הוא הגיע למצב שהוא... התשובה היא כנראה זאת, כן? שיש דבר השם באמת הפיל לצבא אחאב. זה קורה. וישרתי בישראל 7,000, זה באמת קורה, וזה בדיוק, כן, אולי בגלל קנאותו של אליהו. וילך משם, ובזה בואו נתמקד בו בשלושת הפסוקים האלה, זה פסוקים מאוד מאוד יפים. וילך משם, וימצא את אלישע בן שפט, והוא חורש, 12 צמדים לפניו, והוא ב-12. ויעבור אליהו אליו, וישלך הדרתו אליו. ויעזוב את הבקר, וירוץ אחרי אליהו. ויאמר, אשה קנה לאבי ולאמי, ואלך אחריך. ויאמר לו, לך שוב, כי מי עשיתי לך? וישב מאחריו, ויקח את צמד הבקר ויזבחר, ובכלי הבקר בשלם הבשר, ויתן לעם ויוכלו, ויקום וילך אחרי אליהו וישרתהו. אלה פסוקים הראשונים שאנחנו פוגשים את אלישע. וראינו את זה כבר באליהו, ובכלל רואים את זה בתנ"ך, כשאנחנו פוגשים דמות, אז הפסוקים הראשונים מספרים לנו את הסיפור של הדמות. משה רבנו, בתחילת ספר שמות, מאוד מאוד בולט. אתה קורא את איך הוא מופיע בתנ"ך, אתה יודע איך זה, אליהו, איך אליהו מופיע בתנ"ך? מה מסופר על אליהו? כלום. לא מסופר, אתם לא זוכרים כי באמת לא מסופר עליו כלום. כתוב, ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד, כן? חי השם, אם יהיה תלום התלקים לפי דברי. אליהו הוא נביא שמופיע לפתע, והוא קנאי, הוא עוצר את הגשם. זה, אין הופעה לפני כן. אתם זוכרים שמה אומר עובדיה? ורוח השם ישרחה. הוא גם נתפס ככזה, שמה? הוא מגיע, מופיע ונעלם. לא משנה שזה אחד הטריקים הכי פשוטים לנביא לעשות, אבל אחרי, כן? ככה הוא נתפס בתנ"ך, כן? ולכן הוא, ככה גם ההופעה שלו בתנ"ך היא כזאת. ואותו, זה נכון כמעט על כל דמות בתנ"ך, איך שאפשר ללמוד מהפסוקים. אלישע מופיע פה בשלושה פסוקים במפגש שלו עם אליהו. בואו ננסה לראות קצת את זה. וילך משם, הכוונה מחורב, וימצא את אלישע בן שפט. כן? האם חיפש את אלישע בן שפט? האם אלישע בן שפט נקרא לפניו? יש פה במפרשים שאומרים, למה הוא הפך את הסדר? כי במקרה נקרא אלישע לפניו. והוא חורש 12 צמדים לפניו והוא ב-12. מה זה אומר? מה אכפת לנו? כמה צמדים לפניו ושהוא, כן, והוא ב-12. מה זה אומר על אלישע? שמה? 12 כנגד שבטי ישראל, אתה אומר, הוא, כמו שמשה רבנו היה רואה צאן, אז הוא יחרוש עם עם ישראל. אין ספק שאלישע הגיע מתוך העם, כן? זה רואים עליו, אבל אליהו פשוט לא יודעים. אתה אומר, יש פה מישהו שהוא יהיה עממי. כן. 12 צמדים לפניו. מה זה צמדים? צמד בקר, שמה היו עושים איתו? חורשים. בעברית 12 טרקטורים, כן? מה זה אומר לנו על אלישע? חקלאי. הוא היה חקלאי, לא סתם חקלאי? חקלאי רציני. חקלאי עשיר.
הוא היה ממשפחת חקלאים עשירה, באבל מחולה. אבל מחולה, ספק אם היא נמצאת בצד הזה של הירדן, כנראה נמצאת בצד השני של הירדן מול בית שאן. כן, כן, כן מחולה שאנחנו מכירים, אבל אבל מחולה. יש כמה אבל בתנ"ך, בסדר? אז יש אבל בית מעכה, כן. אז אבל מחולה זה אבל של יד מחולה. כנראה שהיא נמצאת בצד השני של הירדן. היום מקובל לחשוב שאבל זה קשור ליובה, למים, כן, הרבה פעמים משקר, אבל מחולה יושבת על מקורות הדן. אבל באופן כללי זה מקובל לחשוב, לא בטוח, כן? אבל מצרים שמוזכרת בספר, יכול להיות שהיא אגב אותה אחת, לא ברור. בכל אופן, אבל מחולה נמצא ליד מחולה שאנחנו מכירים. כנראה מהצד השני של הירדן. לא בטוח, ככה מקובל לחשוב. טוב, בכל אופן, אז אמרנו, הוא עשיר. מה זה והוא בשני מעשר? הוא באחרון, ומה זה אומר עליו? שהוא חמוד? שהוא? חמוד? לא. למה הוא הולך בצמד האחרון? הוא בעצם? הוא בעצם משגיח על כולם. כן? 12 צמדים לפניו, והוא אחראי על העבודה בשדה, בדיוק. אז הוא חקלאי עשיר שהוא בעצם רואה לפניו את כל הצמדים, נכון? 12 צמדים לפניו והוא בשני מעשר. למה זה חשוב לדעת את הסיפור הזה? לפעמים אתה פוגש באדם, נגיד אני מנהל בית ספר, הייתי בחור ישיבה, אתה יכול להגיד, טוב, באמת לא ידעתי לעשות שום דבר, גם לא יוצלח בשום דבר, אז הלכתי להיות מורה, כן? מה עושה היום? טוב. אבל אז, מה עושה באדם שאין לו מה לעשות באותה תקופה? אז לא היו מורים, הולך להיות נביא, הולך להיות נביא. כן, מה אתה יכול? לא יודע לעשות כלום. לא זה מה שכתוב. כתוב, הוא 12 צמדים לפניו והוא ב-12. אלישע היה בן למשפחה עשירה, הוא היה מנהל עבודה בשדה של 12 צמדים, ואף על פי כן, בואו נקרא את הפסוק הבא, ויעבור אליהו אליו וישלך הדרתו אליו. מה זה אומר וישלך הדרתו אליו? מעביר לו, נכון, הבגד, שם עליו את הבגד. כששאול שולח את דוד להילחם במקומו, הוא ילבש אותו מדב. נכון? מלבישת אותה בגדים שלו. אני מעביר לך את התפקיד שלי. ויש לך דרתו אליו. אגב, אליהו קלאסי. הוא לא אומר לו אף מילה, לא מבזבז מילים מיותרות, זורק עליו את הדרת, ועכשיו שיבין לבד מה הוא אמור לעשות. כן, זורק עליו את הדרת. כן, עובר שם איזה איש עם שיער, בעל שיער, זורק עליו את המעיל או את הדרת, כן, איך שזה, זה. הוא שם באמצע לחוש את השדה. מה הוא עושה? כן? ויעזוב את הבקר וירוץ אחרי אליהו. עמד במבחן? עמד במבחן. אדם עשיר, מנהל עבודה בשדה, השאיר את הטרקטור דולק, נכון? כדי מה שכתוב, ויעזוב את הבקר, השאיר את הטרקטור דולק, וירוץ אחרי אליהו. ואז זה נשבר. מתנפץ לרסיסים. ויאמר, אשה קנה לאבי ולאמי ואלך אחריך. ויאמר לו, לך שוב כי מי עשיתי לך. למה אני אומר שזה מתרסק? תסתכלו איך הולכים הפסוקים האלה. וילך משם וימצא את אלישע בן שפט, והוא, כן? מי זה וילך משם וימצא את אלישע בן שפט? אליהו. ואז, והוא חורש 12 צמדים לפניו והוא ב-12, מי זה? אלישע. כלומר, אליהו עובר שם ואז הוא רואה את אלישע. ויעבור אליהו אליו וישלך הדרתו אליו. ויעזוב את הבקר ויעבור צריך אליהו. כלומר, אליהו יוזם, ומי מגיב? אלישע. ואז, ויאמר אשה קנה לאבי ולמי ואלך אחריך. הוא פתח את הפה. מישהו ביקש ממך? שאלו אותך משהו? אלישע פותח את פי ואומר, כן, ופתאום אומר לאליהו, זה, ופתאום אתה רואה שאליהו מגיב למשהו שאלישע עושה. כן? ויאמר אשה קנה לאבי ולמי ואלך אחריך, ויאמר לו, לך שוב כי מה עשיתי לך, כן? מה? הלא פה אגב מוסיף שהוא, כן, אולי קצת, זה אפילו חזק. הוא אומר, ויאמר אשה קנה לאבי, זה אמירה כללית, כן? אשה קנה. אומר לו, רגע, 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 אלישע אמר לו, שנייה, אני צריך להיפרד מאבא ואמא שלי. לפני שנייה כתוב, ועזב הכל ורץ אחרי אליהו, בלי שאליהו אמר לו מילה, רק זרק עליו את המעיל, ישר זה. ופה, כן,
ופה, ואז הוא אומר, כן, ואז הוא אומר, לא, אני רוצה לנשק את אבא ואמא. מה עונה לו אליהו? מה אתה, מה זה הפוצי מוצי הזה? מה זה החננה הזה? עזוב, עזוב, שכח. לא זרקתי עליך את המייל. זה מה שהוא אומר לו. לך שוב. לך, לך, תחזור לאבא ואמא. כי מה עשיתי לך? שכח, לא זרקתי עליך את המייל. אליהו מתעצבן. כן, זה, זריקת האדרת היא ניסיון. כשאליהו מדמיין את הממשיך שלו, הוא מדמיין מה? הוא מדמיין ממשיך ולא מחליף. זוכרים את זה עם שמואל? נכנס לבית של שאול? מה הוא מצפה לראות שם? ויהי בבואם, וירא את אליאב, ויאמר, אך, נגד אדוני משיחו. או, זה המלך הבא. אומר לו השם, כן, זה לישי, סליחה. ויאמר אדוני אל שמואל, אל תאבט אל מראהו ואל גובה קומתו, ואל גבוה קומתו, כי מאסתיהו. כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים ואדוני יראה ללבב. מה זה כי מאסתיהו? מה הוא עשה? אליהו עשה שמאסתיהו. את מי זה מאסתיהו? את שאול, שכתוב במסכה ממלך. על שאול נאמר שהוא מאסתיהו. מה רואה שאול? מה רואה שמואל? שמואל נכנס לבית. הוא רואה אליהו שהוא גבוה קומתו, כמו שאול שהיה גבוה מכל האח, נגד השמש שלו. הנה, שמואל מחפש ממשיך. הקדוש ברוך הוא מחפש מחליף. ממשיך ומחליף זה לא אותו דבר. שני דברים שונים. אליהו מחפש ממשיך. המבחן הוא מבחן זריקת האדרת. וברגע הראשון זה מצליח, ושנייה אחר כך זה מתרסק. ואליהו אומר, טוב, נכשלת. לך שוב, כי מה עשיתי לך? מה עכשיו הייתם חושבים שאלישע יעשה? טוב, לא חשוב. נכון? טוב. וישב מאחריו, ויקח את צמד הבקר, ויזבחהו, ובכלי הבקר בשלם הבשר, ויתן לעם ויוכלו, ויקום וילך אחרי אליהו וישרתהו. כמה שוקל בקר? 500 קילו. כן? לא מדובר בנשיקה לאבא ואמא, שתי בוסות והוא הולך אחרי אליהו. ויקח את צמד הבקר, כן? וישחטהו, כן? ויזבחהו, ובכלי הבקר, מה זה בכלי הבקר? במחרשה, כן? לוקח את המחרשה, ובכלי הבקר, בשלם הבשר, ויתן לעם ויוכלו. כלומר, הוא פותח שם שולחן, למאות אנשים, עוד שנייה נגיע לזה. הוא פותח שם שולחן למאות אנשים. זה לא עוד כמה דקות של נשיקות לאבא ואמא. מדובר על שבוע של מנגל. כן, אני לא יודע, עשינו בסוף זה לפלוגה. כמה קילו אתה מביא? 100 קילו לכל הפלוגה. אין, לגדוד שלם הם לא אוכלים את זה, נכון? מדובר פה על טון בשר. יש פה מסיבת פרידה ענקית. זה מה שקורה פה. הוא פותח שולחן. ויקח את צמד הבקר ויזבחהו ובכלי... ויתן לעם. תן לעם ויוכלו. נראה את זה אחר כך שהוא אומר את זה. ויתן לעם ויוכלו. א', אנחנו רואים את הגישה של אלישע. של להאכיל את העם. כבר אנחנו רואים. דבר שני, אנחנו רואים את הגישה האנושי, של הקשר שלו עם אבא ואמא. כן? כן, הוא בידם אנושי. הוא בדיוק הפוך מאליהו. אליהו רוצה החלטיות. אין. כמו... אומר לאביו ולאמו, לא ראיתיו. כן? ככה הוא רוצה. אלישע הוא לא כזה. אין, חוזר לאבא ואמא, נפרד, ונפרד מהעם. זה הדבר הראשון. דבר שני, זה גם קשור למה שאתה אמרת. איפה רואים עוד מישהו ששוחט את הבקר? שלא? אחרי שהוא חורש איתם? ספר שמואל. שאול. שאול במלחמה שלו ביבש, כתוב שהוא בא מאחר הבקר מן השדה. בוא נראה. ואז הוא שוחט את הזה ואומר, כה יעשה לי בקרו. אשר אינו יוצא ואחר שאול ואחר שמואל, כה יעשה. כן. נכון. אז שאול, כתוב שהוא בא... הוא בא מאחר הבקר מן השדה, בואו נראה. והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה. אחרי הבקר זה שהוא חורש. כן? אחרי הבקר מן השדה. ואומר שאול, מה לעם כי יבכו ויספרו לו, ויקח צמד בקר וינתחהו וישלח בכל גבול ישראל.
מה זה אומר שמאדם שוחד את הזה? זה מה שאמרת. כלומר, בעצם, יש פה הרבה, אמירה הרבה יותר שאומרת לנו גם על אלישה. מאדם שהוא לא, זה לא שהוא שאיר את הטרקטור מונע כמו מקודם ועזב הכל ורץ. הוא שורף את הטרקטור. הוא לוקח את הבקר ושוחט אותם. ואת המחרשה הוא שם מתחת להם, איתה הוא עושה את המנגל. מה זה אומר בעצם האמירה הזאת? אני לא חוזר. יש פה איזו הבנה, כשבאדם, וזה אולי גדולתו, שזה נחמה ליבוביץ' כותבת, כותבת מאוד מאוד יפה. יש פה הבנה, זה הבנה של, של מה הוא הולך לעשות. באדם שמשאיר את הטרקטור מונע ורץ אחרי אליהו, מה עלול לקרות? הוא עשה את זה מתוך התלהבות רגעית. דבר ליבוביץ' כותבת את זה, על וקויי השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ילכו ולא ירוצו ולא יעפו, ילכו ולא יגעו. ככה כתוב. אז נחמה ליבוביץ' שואלת, למה כתוב קודם ירוצו ואז כתוב ילכו? צריך להיות קודם ילכו ואז ירוצו. תמיד בתנ"ך מן הקל אל הכבד. אומרת לא, ילכו זה יותר גדול. כן? ויעקום וילך אחרי אליהו. גם ויעקום, יש פה הבנה. כלומר, זה שהוא שוחט את הבקר, כן? זה, הוא מבין למה הוא הולך. הוא מבין שזה, אז הוא הולך, אם אתה הולך לשליחות, וזה, אני, לא, שליחות שאני לא, הוא נפרד טוב, הוא נפרד מההורים. כשהייתי במעלות, בתור תלמיד, אז יצאנו, היינו הולכים לעשות פנים אל פנים. לא יודע אם סיפרתי לכם את פעם. פנים אל פנים עם כל מיני חבר'ה, בכפר ורדים. שוחח עם אנשים. הגענו לאיזה בית, פגשנו שם מישהו שהוא חזר בתשובה. סיפר לנו שהוא חזר בתשובה, זו הפעם השנייה. בפעם הראשונה שהוא חזר בתשובה, הוא היה באיזה כנס של, איך אני לא זוכר קוראים לזה? ערכים. ערכים, בדיוק. היה כנס של ערכים, והוכיחו לו שם באותות ומופתים של זה. והוא במקום עשה שינוי, והחליט, עזב את הכל. וכיוון שהוא היה עד אז ספר נשים, אז לא היה לו איך לעבוד, אז הוא אמר לזה שיחזיר אותו שם בתשובה, לרב, אז מה אני אעבוד? הוא אמר לו, אני אסדר לך עבודה, סידרו לו עבודה כנהג של אוטובוס תלמוד תורה, מיניבוס תלמוד תורה כזה וזה. זה החזיק מעמד חצי שנה, ואז הוא חזר בשאלה. ואחר כך הוא חזר בתשובה שוב. חזר בתשובה שוב, הוא היה בא למעלות, היה בא לישיבה, יושב, הוא היה חילוני, היה יושב בלי כיפה מהבחורה, ולאט לאט הוא התקרב וחזר בתשובה. וזה היה דוגמה קלאסית לסיפור הזה. כשאדם חוזר מתוך איזה דחף רגעי, אז מה עלול לקרות? אז הוא גם לחזור, מכירים את תקנת השווים? כן, כן. כן, באותו רגע אדם רוצה להוציא, הוא מוציא את הקורה, כן, מביתו. רבינו יונה כותב, כן, על אחרי תשובה שלו, שבאמת, למה תקנו תקנת השווים? כי אדם בהתלהבות רגעית, תקנת השווים מכירים, כן? תקנת מריש. אדם שגזל קורה, אז הוא לא דורשים ממנו לקעקע את כל הבירה, את כל הבית, אלא כן, נותן את השווי. למה? כי אחרת, כי מה יקרה? באדם, טוב, בהתלהבות שרגעית, הוא עושה את כל ה... וחוסר, אבל אחר כך ההתלהבות הזאת נעלמת. תשאיר את הקורה, כל בוקר תקום, תראה את הקורה הזאת, תזכור מאיפה לקחת אותה, וכו' וכו'. כי בעצם, כי התהליך ההדרגתי הוא בונה. ולא זה, דבר שהוא בא בפתאומיות, אז באותה הקלות ייעלם, כן? זה מה שזה. דברים, אני רק אראה דבר אחרון, תראו איך זה, איפה אפשר לראות את זה יפה. בתחילת ספר שמואל אפשר לראות את זה ממש ממש יפה. ונר אלוהים תרם יכבה ושמואל שוכב, בפרק ג' ושמואל שוכב באחד אדוני אשר שם ארון האלוהים, שם ארון אלוהים, ויקרא אדוני אל שמואל ויאמר הנני, ויעוץ אל אלי, ויאמר הנני כי קראת לי. ויאמר לא קראתי, שוב שכב, וילך וישכב, ויוסף השם קרוא אליו עוד שמואל, ויעקב שמואל, וילך... ואז שלוש פעמים זה חוזר. עכשיו, למה צריך את זה? כאילו... הפעם הראשונה כתוב, ויעקב, וירוץ אל אלי. כן, הפעמים האחרונה כתוב, ויעקב שמואל, וילך אל אלי. כן? וככל שההתלהבות הולכת, בפעם הראשונה זה בא מהתרגשות. הקדוש ברוך הוא, כן, הקדוש ברוך הוא פונה... הקדוש ברוך הוא כנראה רוצה שזה יהיה מתוך הליכה, ולא מתוך ריצה. כן, ההליכה, הריצה, היא, יש בה גם חשש. אם זה בא מתוך ריצה, אז זה עלול גם באותה מהירות לגבוה. כן, ניגשים לדבר השם מתוך הליכה, אלישה, מתוך הבנה ברורה, למה הוא הולך, ונפרד מאבא ואמא, ונפרד מכולם, ובסוף גם שורף את המחרשה ואת הזה, שזה מראה שהוא יודע למה הוא הולך והוא לא חוזר,
זה הרבה יותר חזק מאשר הניסיון הזה של אליהו, שאומר, יאללה, תעזוב הכל, וכלומר, יש דווקא תהליכים, זה, אולי זה בצורה מאוד מאוד מאפיינת מה שאליהו ואלישע עושים. אליהו זה תמיד בבומים, כאילו, בואו לעצור את הגשם, ועם ישראל יחזור בתשובה. גם אצל אישה הצפתית, וגם במעמד הר הכרמל. מעשים גדולים שאמורים לדעתו לחולל את התהליכים, וכשזה לא קורה, אז הוא גם מאוד מתאכזב, ומבקש את נפשו למות. כן, כי זה כשהמעמד נכשל. ואלישע הוא איש של תהליכים, ותהליכים זה לעזור לאיש הקטן להוציא את הגרזן מהזה, וללכת עם מלך ישראל למלחמה, וכולי וכולי. זה תהליכים שונים, זה מבטא גם אולי את הגישות של אש ומים. מים זה כמי השילוח הולכים לאט. זה כאילו תהליך, וזה לאט לאט, ועוד טיפה אבנים שחקו מים, וזה ייכנס, וכולי וכולי. ואש זה אומר שזה צריך לרדת מהשמיים בבום. זה אומר שתי גישות שונות. ואלישע, כאן בדמות הזאת, שמציגים אותו בשלושה פסוקים, הוא לא הממשיך של אליהו, אלא הוא המחליף שלו. כן? אולי אותה מטרה, אבל מחליף שלו עושה את זה בדרך אחרת לגמרי, נראה את זה בהמשך. כן, זה, ונראה שבפעם היחידה שהוא, טוב, נראה את זה בהמשך, שבפעם היחידה שהוא אוחז בשיפולי גלימתו של אליהו, כן, זה עולה לו במחיר יקר. לא, הפוך, הפוך, כן, סליחה, אז התכוונתי הפוך. שמואל בא, הוא רואה את אליהו, הוא ישר אומר, הנה, זה המלך הבא. כי בעיניו זה אותו מודל של שאול. בהמשך רואים גם שאליהו מאוד קשור גם נפשית לשאול, בהמשך סיפור דוד וגוליאת. והקדוש ברוך הוא מחפש מחליף. יישר כוח.